מה קורה צפים וצפות יקרים, כאן עידן מאתר ווידג'טי, והיום אנחנו בריכוז המבצעים ה-12. לפני שנתחיל אני רוצה להכיר לכם את העיצוב החדש של האתר, אז כך הוא נראה, הלינק מופיע כמובן בתחתית הסרטון widgety.biz, אבל עכשיו הגיע הזמן להתחיל את ריכוז המבצעים, אז פתיח ומיד מתחילים. אנחנו נתחיל עם ה-LG G4. עכשיו ב-1979 שקלים, ונמשיך עם הגלקסי S6, שירד ירידה דרסטית מאז ריכוז המבצעים האחרון, והגיע ל-2325 שקלים. נמשיך עם ה-LG V10, מכשיר חדש של חברת LG בעל שני מסכים, שהושק בארץ לא מזמן, ואנחנו מצאנו אותו ב-3364 שקלים. נמשיך עם ה-Samsung גלקסי S6H+, עכשיו ב-3441 שקלים, הלינק מופיע כמובן בתיאור הסרטון. נמשיך עם ה-HTC One M9 בגרסת ה-32 ג'יגאבייט, אנחנו מצאנו אותו ב-2299 שקלים. ונמשיך עם ה-OnePlus X, למכשיר הזה עשינו סקירה לא מזמן, והוא בהחלט מכשיר ממש מגניב. המחיר הכי זול בישראל למכשיר הוא 1621 שקלים. ונמשיך עם הסמסונג גלקסי טאב S2, שזה טאבלט ממש נחמד של סמסונג במחיר של 1880 שקלים, אבל אם זה מעט זול לכם אז אולי תעדיפו ללכת על האייפד פרו בגרסת הווי-פיי ב-128 ג'יגאבייט במחיר של 4499 שקלים. אז תודה רבה שצפיתם בסרטון, אני מקווה שנהנתם. אם אהבתם את הסרטון נשמח ללייק וכמובן ירשמו לערוץ, ובקרו באתר האינטרנט שלנו בכתובת widgety.biz, ואל תשכחו להיכנס לפרויקט מסכמים את שנת 2015. אז כל הלינקים מופיעים בתחתית הסרטון, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.